אהלן, אני שי. אני יזם, פרילנסר, מתכנת, מחשבים, ובאתי למרכז הזה, מרכז סאקר, כדי לפתור משהו שמאוד העיק לי, וזה חוסר אנרגיה, ופשוט לא היה לי כוח להספיק את כל מה שאני צריך להספיק כל יום. והייתי פשוט ממש, מה שנקרא drained, כאילו לא, בסוף היום הייתי רוצה ללכת לישון והייתי מאוד עייף, אבל גם כל המחשבות רצות ואי אפשר להירדם, וזה פשוט היה מצב מאוד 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 לא נעים שנקלעתי לתוכו. באתי למרכז, פשוט עשה מהפך בחיים שלי. אני היום מאוד מאוד אנרגטי, קם בבוקר ועושה ככה. ואני מספיק מלא דברים. בערב אני פשוט מאוד מאוד עייף ורגוע ונינוח ונושם לרווחה, הולך לישון, יושן טוב בלילה, קם בבוקר הבא ועוד פעם עושה ככה. וזה בעצם מה שקיבלתי פה במרכז סאקר. צריך להגיד שמרכז סאקר עזר לי להציל לעצמי את החיים.